פותח ברז בבית, המים יוצאים, זה לא מובן מאליו, מישהו צריך לעשות את העבודה. אנחנו עושים את זה בכל מצב. מאוד חשוב שנשמור על מצב נורמלי, לעזור לאנשים שהם זקוקים לי, זה שליחות. הייתי בחדר לידה, קיבלתי קריאה, פתחתי את החבל טבור ויצאתי לעבודה. בלי דלק, המדינה משותקת. אנחנו חייבים לעשות את העבודה הזאת. עובדים חיוניים, המשק זקוק לכם. התייצבותכם לעבודה חיונית להבטחת שגרת החיים. שגרת החיים, החוסן של כולנו. עובדים חיוניים, מבטיחים משק איתן.